שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-20 בינואר, יום רביעי, 2016. היום הירח בתאומים, הוא עושה מולות לשבתאי. מה זה אומר? תראו, הירח בתאומים כבר מביא איתו את הנושא של רעיונות, מחשבות ומילים לתוך השולחן, וכשהוא עומד אל מול שבתאי שנמצא בקשת, אנחנו יכולים לעורר מחלוקות על רקע אידיאולוגי, על רקע פילוסופי, על רקע המחשבות שלנו והדרך שבה אנחנו חושבים שנכון לפעול. אנחנו צריכים להיזהר היום מכל מיני קונפליקטים עם גורמי סמכות בעבודה ולהיות יותר קלים ויותר גמישים. יש גם 150 לפלוטו בצהריים, 150 למרקורי אחר הצהריים, מרובה לחירון, יום מאוד רגיש. מה זה אומר? זה אומר שבאופן כללי אנחנו צריכים מאוד מאוד לשים לב לדרמה מיותרת בחיים שלנו היום, להבין שאנשים יכולים לפעול בצורה לא צפויה. השמש היום נכנסת לדלי, יכולים להגיע הפתעות ושינויים ואדפטציה מהירה וגמישות, הם מילות המפתח כדי להעביר את היום הזה כפי שהוא צריך לעבור. אז באמת מאוד מאוד לשים לב לזה. מה גם שמרקורי שדיברנו עליו כבר אתמול במרובה לאורנוס עושה את כולנו קצרים מהרגיל, זמן גם מסוכן לתאונות, והוא גם נצמד לפלוטו, חברים, אותו מרקורי בן סיגה נצמד לפלוטו, והתקשורת שלנו יכולה להפוך להיות הרבה יותר עמוקה, אינטנסיבית, וגם אנחנו יכולים לפגוש בצדים שאנחנו פחות מרוצים בהם, או שאנחנו פחות גאים בהם בעצמנו ובאחרים. אנחנו צריכים מאוד לשים לב למילים שלנו היום. זכרו, מרס במשולש של נפטון בשמיים, לאמץ דרך יותר רוחנית וגבוהה להתמודד עם הצ'קרות הנמוכות שלנו, שיהיה לנו יום מושלם. ואני רק מזכיר, אני החזאי, אני נותן לכם את המזג האוויר האנרגטי. מה תעשו עם זה? בידיים שלכם. תודה שהקשבתם, להתראות.